תחשבו על זה רגע. אפילו לשדה יש שיח. אז למה אנחנו, בתוך קשר, כשאנחנו צריכים לדבר, אנחנו שותקים? יש מי שיאמר, כאשר אשתוק ארוויח יותר, אמנע את הריב, את המחלוקת. שתיקה זו מכינה את המריבה הבאה, כי בפעם הזו שלא נצליח לשתוק, נריב גם על דברים ששתקנו עליהם. בחרנו את השקט ונותרה התמודדות. נוצר מצב שבו צריך להתמודד עם הכאב, עם התסכול, ועם עוד כמה מילים שכבר אי אפשר לקחת בחזרה. תקשורת זוגית היא לא היעדר מריבות, אלא נכונות של הקשבה, של דיבור אמיתי, של אומץ. אומץ ליצור רעש ולדעת לשמור גם על שקט. בואו לא נבחר בשקט המזויף. נבחר בשיחה בונה, לא רק כדי להוציא, אלא כדי באמת לנסות להתחבר, לא כדי לצעוק, כדי שיבינו אותנו. לא נשתוק כדי לא לריב, נדבר כדי לא להתרחק. כי לפעמים מילה אחת נכונה שווה יותר מ1,000 שתיקות.